היישוב הבדואי שגב שלום בחודש שעבר. כוחות ימם עוצרים את מחמוד מקדד ותשעה מבני משפחתו, אחרי שהשבק מגלה כי בהכוונת חמאס עזה, הוא מתכוון להניח מטען חבלה בתחנת אוטובוס בצומת בילו. היום הוגש כתב אישום נגדו ונגד שניים מאחיו לבית המשפט המחוזי בבאר שבע. התוכנית שלו הייתה להרכיב מטען חבלה בתוך שטח ישראל ולהניח אותו כנגד מטרות וכנגד חיילים. בזמן שחמאס חזר להסדרה בעזה, הוא לא מפסיק לנסות ולבצע פיגועים בתוך שטח ישראל. כך הוא גייס את מקדד שנשוי לאישה תושבת רפיח, ובאפשרותו לעבור באופן חופשי בין הרצועה לישראל. כתב האישום מתאר כיצד תחילה התבקש לצלם תנועות מטוסים סמוך לבסיס חיל האוויר נבטים, אחר כך העביר למפעיליו ברצועה מידע על פריסת סוללות כיפת ברזל בשטחי הדרום, עד שלפני כמה חודשים התבקש להכין מטען חבלה ולבצע פיגוע. בין היתר הוא אסף ידיעות על מיקומים שונים של מערכת כיפת ברזל בתוך שטחה של מדינת ישראל והעביר את הדיווחים לארגון עוין בעזה. יחד איתו ומודע היה למעשיו אחיו ואח נוסף שנעצר אף הוא ועומד לדין בגין עבירות של בעצם אספקת אמצעי לחימה לנאשם המרכזי למעשה. לפי כתב האישום, בשלב מסוים, אחרי שהוא מרכיב את מטען החבלה מאבק שריפה של כלי רובה, מקדד מתחרט ומספר למפעילו בעזה שאביו, שבביתו הוא מתגורר, גילה את כוונתו וזרק אותו מהבית. במקביל, הוא ואחיו, שמזהירים אותו כי יערוס את המשפחה, שורפים חלק ממרכיבי מטען החבלה, אבל למרות החרטה, מוגש נגדם היום כתב האישום.